is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all that glitter is gold. Half the story had never been told. And now you see the light. You stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right. You get up, stand up. בנימין נתניהו, ספר הספרים מתבייש כשאתה רוצה להכניס לבית סוהר את האנשים הנקיים האלה. משטרת ישראל, אל תשלחו שוטרים בשם התנ"ך, בשם ספר הספרים, לגעת באנשים האלה. אברהם אבינו, כשהיה רעב ללחם, ירד לאפריקה. משפחות בבית לחם, כשהיו רעבות, ירדו לארץ מואב לקבל לחם. נתייחס אל האפריקאים כאן כמו שבני מואב התייחסו למשפחות בבית לחם. עד יעבור זעם הרעב, נראה בבני היבשת השחורה, בבני אפריקה, כמו אברהם שירד מצרימה לגור שם, כי כבד הרעב בארץ כנען. כאיש מבית לחם יהודה שירד לגור בשדה מואב, נתייחס לאפריקאים האלו, אלה בני אדם, הם לא ראויים לשבת בצד. שלום לכולם, באתי לכאן לעזור לחברים שלנו בעבודה ולהגיד לכל העובדים שלנו שאנחנו תומכים במאבק שלכם. אנחנו איתכם. אני קורא מהבמה הזאת לממשלת ישראל להגיד להם בצורה ברורה שלא ייתכן שמנפנפים כל הזמן לאוכלוסייה הזאת ללכת לכלא, ללכת לדרום. הם צריכים להיות איתנו ולהיות חלק מאיתנו כל עוד לא מצאנו להם פתרון אחר. אני שמח לראות את כולכם עושים היום הפגנה מכובדת בשלום, ואני מקווה שתדעו להמשיך ולהגיד את מה שאתם רוצים להגיד ואת מה שמגיע לכם בצורה של שלום ובכבוד, ושתדעו שאנחנו איתכם. בהצלחה. Nous sommes tous refusés. Nous sommes tous refusés. Nous sommes tous refusés. Nous sommes tous refusés. Ok. Merci beaucoup. Nous sommes aujourd'hui tout simplement pour exhorter la communauté internationale de faire la pression sur le gouvernement israélien de nous reconnaître comme des réfugiés et de respecter nos droits humanitaires. La politique récente des gouvernements israéliens, l'arrestation arbitraire de réfugiés sous l'état durant la communauté internationale de faire pression sur le gouvernement d'Israël. Nous demandons à la communauté internationale de faire la pression sur le gouvernement israélien pour qu'il cesse ses politiques de détention et d'expulsion. Au lieu de tout ça,
refusons tous les sortes de détention. Nous demandons toutes sortes de détention et de libérer tous nos frères. Et on demande à tout le monde aujourd'hui de ne pas cesser le combat que nous avons commencé aujourd'hui. Nous allons continuer jusqu'à fin. Jusqu'à fin. Shalom Africa. Shalom Africa. Aten lo mishtananim. אתם פליטים. ממשלות ישראל בזמנו חתמו על אמנת פליטים עם, פליטים עם כל מדינות אירופה. אני אומר פה בגלוי, אני חבר תנועת הליכוד, אני איש ימני ותומך במסע הזה שלכם נגד הגירוש הזה והמעצר הזה שמביא רק נזק כספי לכיסים של תושבי מדינת ישראל. הממשלות נתנו לכם בגלל בעיות של מלחמות פנימיות להגיע לפה, הסתכנתם, ירו בכם המצרים, הגעתם לפה, הכניסו אתכם ישר לכלא סהרונים. ישבתם שם 4 חודשים והחוקים שם של האנשים נתנו לכם כסף, אמרו לכם תלכו ללוינסקי בתל אביב, תסתדרו, אמרו לכם יש אוטובוס בבאר שבע, תגיעו לתל אביב. רבו, רבו. הגעתם לתל אביב, והיום מה שקורה, מצב היום ונורא. מה המצב? אסור לממשלת ישראל לגרש אתכם. צריך רק דבר אחד, מי שרוצה מרצונו החופשי לחזור למדינה שלו, יגיד למדינת ישראל, לא רוצה $3,500, אני רוצה לחזור. מי שרוצה להישאר במדינת ישראל, ומי שרוצה לקבל תעודת הזהות ישראלית, צריך לעורר את הממשלה ולהגיד להם, תנו לנו. ודבר אחרון, אתם כוח אדם בכל העבודות היזומות במדינת ישראל. אני רואה פה כמעט 60-70 אלף איש. אם לא אתם, יביאו עובדים זרים ואנחנו האזרחים במדינת ישראל נשלם כפל כפליים ממה שמשלמים היום לבתי הכלא. תודה רבה לכם, תמשיכו במאבק. תודה רבה, מכאן.